טוב, אז כחברים זה חלק 2, כי נעצר לי. אוי גאד, אני כל כך מאחר. אתה תומר, למה איחרת? אתה פשוט, אתה חוץ פן, חוץ פן, חוץ פן. אתה תתבייש לך, לך למנהלת. אוקיי. יואו, תתחגי קצת, זה מצחיק. אוקיי. אז בקצור, לך מנהלת, כאילו, אתה טבל כל כך מתאים לך אליה כבר. אומייגאד, איזה מורה מסתוקה. עם המנהלת? כן, תומר. המורה אמרה לי, אתה חושב שאני סתם כזאת נחמדת? אתה תתבייש חוץ פן. אתה מרותק לחדר שלי חוץ פן, תתבייש. וגם... יש לך פה מבחן באף. לא. אז בקיצור, כן. עכשיו אתה עושה את כל המבחן מחדש. עד שתקבל A. הנה אני אראה לך. הנה. זה A. אני יודע מה זה A. A, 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 A. על מה אתה מתחצף אליי פה? חוצפן, תעבוד על זה. בינתיים בכיתה. זה כזה מצחיק. אוי גד, באמת. שקט תלמידים, רוצים גם אתם? לא. לא, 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 לא. בסדר, אז תהיו בצ'קט. בלה, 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 חפירה, חפירה. זה וזה. כעבור השיעור. דין, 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 דין. אוקיי, הפסקה, כן. כזה שיהיה מום גדול. אוי גד. יופי, זה ילד מכונה. מה קרה שם? אני לא מדברת, אלא לך לדבר איתה. המורה צריכה כמו משוגעת. אוקיי. בוא נלך להפסקה רגע. אוי. קצת זמן אחרי שהגיעו. אוי גאד, מה קורה שם? כן, מה קורה פה? אתם... אתם חוצפה... נים. אתה... לפה, ואתה, לכאן, ולפה, ואתה הלך לכאן. תתביישו לכם פשוט. ילדים חצופים. אתם פשוט חצופים. אוי גד, מה קורה פה? הלוואי שהייתי יודעת. טוב, בקיצור, תעזוב אותה בשקט. את חוצפנית, את... אני הולך פה. לכאן, מה זה המקום בכלל? מה זה היה הרגע? אני לא יודעת. פתאום הבנים... מה זה היה? פתאום הבנים עשו עיגול, ואני לא יודעת. אם זה היה אחד, זה היה לי קל, שתיים. אבל יותר מאחד או שתיים, זה כבר לא קל. אבל אני אוהב אותה. איזה פסה. זה כל מה שיכולתי לעשות. ככה היא מגיבה. לא משנה. יואו, אוי גאד. כי אני רוצה לחזור לחלרים. באמת, את כל יום תהיה יפה, מוזרה ומצבנת. כן, בא, אני יפה. בסדר. יואו, זה היה כל כך מוזר. אין לי כוח לזה שאתה יפה כל הזמן. רוצה להתחיל עם משחק המחשב? סבבה, יש פה מכלות טלוויזיה. או, אם לא... הנה, בלפטופ שלי. יאללה, בוא נתחיל. אז שהוא יגיע, ושהוא יגיע אולי נעשה לו כמה מתיחות. אולי באמת תשתחררי קצת ותנסי. את יודעת שהייתי עם נויה, איזשהו בן דפוק, התאהב בה שהיינו בקניון, ואז היא הסכימה להתפשר קצת.
Oh my goodness. איך קוראים לה? עם נויה. אוקיי. אני ניזרתי את אחותי לא להתאהב. אבל היא לא הקשיבה לי. חמצך. עכשיו עם זוג חמוד. יש לי כאב ראש. אז אולי רק תנסי להתפשר. אוקיי, אני אנסה. אז מה תגידי לו? בחלמת הלילה שלך. באמת, נו, לילה. אני לא הולכת להתפשר. אז לא להתקשר. באמת, תחשבי איך הוא מרגיש. הוא מרגיש כעס. הוא מרגיש ששברתי אותה לב. כן, ככה הוא בדיוק מרגיש. את שברת לילד את הלב, לילה. זה נראה לך הגיוני. לא. בסדר, אז למה שלא תקני את הלב? באמת, לילה. תחשבי קצת על האחרים. אבל מה אני יכולה לעשות? הוא ביקש את זה. הוא ניסה. אז תגידי לו כן. אבל אני לא מגישה את אותו דבר. אז אולי רק תנסי. אם תגידי לו כן, אולי תראי שאת מרגישה אולי. אהבה ככה לא עובדת. צריך להביא לזה זמן. צריך. מה שאחותי לא יודעת, היא תמיד עושה את הכל מוקדם, רואה מישהו מתאהבת. אני, ההפך, אני צריכה זמן להכיר את האנשים. בסדר. עכשיו. אוקיי. נראה לי הוגיע. טוב. היי בנות. היי. למה נכנסת לנו לחדר? כן, למה? למה אתה יושב ללילה בכיסא? סליחה. תדפוק פעם הבאה. כן. באמת לילה, תסתכלי עליו. הוא בטירוף עצוב, תסתכלי. אומייגאד, נכון. תראי את הפנים שלו. תסתכלי. אבל אני לא יודעת. תנסי. אוקיי, אנחנו רק מתחילים כידידים. היי. ידידים? כן, אפשר להיות ידידים ואז אנחנו יכולים להיות חברים מן הזמן. ייי! טוב, אני הולכת לישון. טוב, גם אני אלך לישון. טוב, אין לי מה לעשות חוץ מללכת לישון. רגע, אולי אני חוקר מוזר. אומייגאד, כתוב פה אין כניסה לחתולים. יש. ויש כאן. חתול. אומייגאד. מה עוד יש כאן שמחביאים? אומייגאד. טוב, פתרתי את האלומה סוג של... הלכתי להגיד לבנות, לא הם ישנו את זה. טוב, אני אשים להם חתול בדואר. מה זה כל הרע שקורה? מה אתה עושה? אני רק מסתובב, אין לי מה לעשות. טוב, אני אז חזרתי שם. איזה כיף. טוב, אני ארחם. אוקיי. טוב,
ומני גם הלך לישון במיטה של מי שישן. וואו, איך שכחתי שיש פה ג'ובים. אני הולך לזרוק את זה. טוב, אז אתם במתח, אז נשאיר אתכם במתח, יאללה ביי.